לא גברת, אנחנו לא שומרים בגדים ללקוחות. כן, גם ללקוחות קבועים. כן, גם אם אחותך מתחתנת מחר. אוקיי, יאללה, ביי. בלבן? מה שיש זה מה שיש. אולי נסתכל רק במקופלים. אל תגיעי במקופלים. לא נורא רוצה אותה. אולי יש לכם אותה בסניף אחר? יש את זה בחנות המפעל. מעולה. איפה זה? בבנגלדש. ופה אין? אולי במחסן? אין במחסן. אולי תבדקי שנייה. אוקיי. תודה. יאללה. מה יאללה? ביי. אמרו לי פה מתנה לפני שבוע והייתי מוכן להחליף את זה. יש לך את הקבלה? כן. יש לך את העתק של הקבלה? כן. יש לך את הספר של האשראי? כן. יש לך את העתק של הספר של האשראי? יש לך את הכתוב ספייר? זה בחולצה. יש לך את השקיק הקטן של המלך שהיה בכיס? לא. אוקיי. זה מחליפות לי? יאללה. לבחור מה... ביי. לא הבנתי.